קבוצה בקצרין ברמת הגולן, כרמים חלקם מרמת הגולן, חלקם מקרן בצימרה, בעמק קדש. אנחנו מייצרים שני זנים לבנים, סוביניון בלאן ושרבנה, וכמרנה סוביניון, מרלוט, שירה, ויש לנו בלנד כמובן. מה מיוחד ביין של גולן? הכרמים זה שם יש הכרמים, הטיפול בכרמים, העינן שלנו שהוא עושה את העבודה שפה ביקב ובקר וגם אדמה, גם אקלים, מה שקורה אדמה ואקלים ביחד זה כל זה שילוב של הכל, של כמה פרמטרים שזה מאוד חשוב להצלחה שלנו. אז זה יקב אחד או איך זה עולה? יקב אחד, אנחנו מייצרים עד 10,000 בקבוקים בשנה, יקב מאוד קטן. מי אתם? משפחה? אנחנו זוג, כן. אני שיפי וזה חגי, הוא הינן. זהו, יש מסעדה שצמודה ליקב, מסעדת בשר, אז אפשר ליהנות מהיין גם עם ביחד עם בשר. וזה קשה לעבוד ולאהוב הכל ביחד? לא, זה כיף, זה רק כיף, זה רק מעלה אותנו למען הזה. ומה סוד ההצלחה ביענות? הנאה. הנאה ותשוקה למה שעושים. אבל צריך לדעת את המקצוע גם כן, נכון? ברור. חגי למד, הוא למד בכמה מקומות. האחרון שבהם היה במקום.